ערב טוב, שלום לכולם. אנחנו נלמד היום כ"ה בליקוטי מוהר"ן לגבי הריאות והביטחון. אומר רבנו הקדוש, דע, כשהריאה בשלמות, על ידי זה הביטחון בשלמות. כשרבנו מתחיל איתנו את המשפט דע, אומרים שזה בעצם תורה מעולם האצילות. עולם האצילות, הכוונה היא מלשון אצלו. מה הכוונה אצלו? שבן אדם חי במרחב האלוקי, זאת אומרת, אני חי ממש בתודעה אלוקית לגמרי. אוקיי, יש לנו ארבעה עולמות, עשייה זה העולם שלנו, יצירה, בריאה ואצילות. הכל בעצם שייך למודעות בו האדם חי. ברגע שהאדם חי במודעות אלוקית לגמרי, זה נקרא בעצם שהוא חי בעולם האצילות. פעם שאלו את רב אריה לוין, האם הנשמה שלו מעולם האצילות? והוא אמר שכל בן אדם יש לו רגעים בחיים, שיש לו הבזקים כזה מעולם האצילות. השאלה אם הוא נשאר שם או לא נשאר שם. זאת אומרת, לכל אחד מאיתנו יש איזו נקודה, שאנחנו בעצם חיים במרחב האלוקי, וזה מאיר לנו. השאלה אם אנחנו מחזיקים שם, או שאנחנו מאבדים את זה. וכשרבנו מתחיל בעצם את התורות שלו, בליקוטי מוהר"ן במילה דע, אז תדע לך שהוא מדבר על הנקודה הזאת. זאת אומרת, שאנחנו עכשיו חיים במרחב האלוקי, ואתה חי במציאות אלוקית לגמרי. אז רבנו בא ואומר לך, דע, כשהריאה בשלמות, הריאות של הבן אדם הם בשלמות, אז על ידי זה הביטחון בשלמות. מה זה ביטחון בשלמות? ביטחון בשלמות, זאת אומרת שאתה בוטח בקדוש ברוך הוא, שייתן לך את מה שאתה צריך, מתי שאתה צריך. זה בעצם ביטחון בשלמות. יש ביטחון שבן אדם בוטח בקדוש ברוך הוא, אבל לא בטוח שזה יגיע לך מתי שאתה צריך. יכול להיות שאתה מבקש היום, וזה יגיע כי אתה צריך את זה היום, וזה יגיע לך עוד שנתיים. אוקיי? זה גם רמה של ביטחון. שבן אדם בוטח בקדוש ברוך הוא, אבל מתי זה יגיע הוא לא יודע, אבל הוא בוטח שזה יגיע. ביטחון בשלמות זה שבן אדם בעצם בוטח בקדוש ברוך הוא, והוא מאמין שיגיע לו מה שצריך להגיע לו מתי שצריך. אוקיי, בדיוק מתי שהוא צריך, כמו שהפסוק אומר, עיני כל אליך יסברו, תכף נדבר על זה, ואתה נותן להם את אוכלה מתי בעיתו, בזמן שהוא צריך, הוא מקבל את מה שהוא צריך. זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה. אבא השם טוב הקדוש, היה חי בנקודה כזאת, שהוא אף פעם לא שמר כסף מיום לחברו. תראו, זו דרגת אמונה מאוד גבוהה, שאבא השם טוב האמין, שמה שהוא צריך לקבל באותו יום הוא לקבל. זאת אומרת, אם עכשיו אתה צריך, אני יודע מה, לקנות רכב, אז הבא השם טוב היה מקבל, סתם לדוגמה, נגיד באותו יום 50,000 שקל, כן? כי זה מה שהוא היה צריך. זאת אומרת, ככה רמת האמונה שהבא השם טוב בעצם חי. וזה הנקודה בעצם שרבן אומר, כשהריאה בשלמות, ביטחון בשלמות, לקבל את מה שאנחנו צריכים מהקדוש ברוך הוא, מתי שנצטרך את זה. לגמרי הוא בוטח בקדוש ברוך הוא. יש סיפור שפעם מספרים שהודיעו לבא השם טוב משמיים, שיש בן אדם שיש לו רמת אמונה מאוד מאוד גבוהה. ואמרו לו לבא השם טוב שאותו בן אדם חייב כסף לאיזה פריץ, ואין לו את הכסף לשלם. והוא יש לו רמת בטיחות, ביטחון בקדוש ברוך הוא מאוד גבוהה, שהוא יקבל את מה שהוא צריך. הבא השם טוב אמר, שמה, אני חייב לראות את התופעה הזאת. הלך הבא השם טוב לאותו אדם, וראה אותו יושב ולומד, והכל כאילו על מי מנוחות ינעלני. הוא יושב ולומד ולא, לא מזיז כלום. והבא השם טוב שואל מה נשמע וזה, והוא מספר לו לבא השם טוב, שהוא חייב כסף לפריץ עד היום בערב, ואין לו בינתיים את הכסף. והבא השם טוב אמר לו, אתה לא דואג? אמר לו, לא, אני לא דואג, אני בוטח בקדוש ברוך הוא. טוב, תוך כדי שהוא לומד, מגיעים איזה חבורה ושואלים אותו אם יש לו למכור להם תבועה. אז הוא אומר להם, כן, יש לי למכור להם תבועה. אמרו לו באיזה סכום, הוא אמר להם את הסכום, זה אותו סכום שהיה חייב לפריץ. הם אמרו לו, לא, אנחנו לא מוכנים. הורידו מה שנקרא קצת מהסכום, אמרו לו, אנחנו לא מוכנים לקנות בסכום כזה, זה גבוה, אנחנו לא מוכנים. אמר להם, לא מוכנים, תלכו. הבא השם טוב, כמו שאומרים בבילים שלנו, כאילו השתגע, מה? אמר לו, תשמע, יש לך כאן הזדמנות, אוקיי, עוד מעט מגיע הערב, אין לך כסף בכלל, ואתה עוד כאילו מתמקט איתם על קטנות. אמר להם, זה הביטחון שלי.
בקיצר, אותם הם הלכו, אבל השם טוב כאילו לא יודע, והבן אדם, מה שנקרא, נעמד להתפלל מנחה, לפנות ערב, ברגיעות, כאילו לא, אין שום דבר, והבא השם טוב ממש היה עמום, כאילו מהשלווה שיש לו, כי ברגע שבן אדם, אנחנו יודעים, שברגע שבן אדם חייב כסף, אוקיי, אז גם התפילה שלו, אנחנו כולנו סוערים בנפש, והבא השם טוב מחכה לראות מה קורה, והוא רואה שאותו בן אדם מתפלל, והם חוזרים חזרה, אותה חבורה, אותה חבורה חוזרים חזרה, והם מנסים לסמן לו, והבן אדם בתפילה ממשיך להתפלל, לא מתייחס אליהם בכלל, לא מתייחס עד שהוא גומר את התפילה, שהוא גומר את התפילה, הם אומרים מה עשינו שיקול, ובאמת אנחנו מסכימים לשלם לך את הסכום, שרצית. זה נקרא רמת אמונה בשלמות, שיש לבן אדם רמת אמונה בשלמות, ורבנו בא ואומר, תדע לך שלהגיע לרמת כזאת של אמונה, כי על זה אנחנו מדברים, יש כל מיני רמות של אמונה, אבל להגיע לרמת אמונה כזאת, זה בעצם על ידי הריאות שיש לבן אדם. רבנו אומר שהריאה זה המקום הכי גבוה שבן אדם על ידה, על ידי הריאות, יכול להגיע ברוחניות. ריאה, ראייה, אריה, זה הכל על אותו, משקל. שאז בן אדם בעצם יכול להגיע לרמה מאוד מאוד גבוהה על ידי הריאות, וידוע שרבנו נפטר על ידי מחלת ההוסט, כן? היה לו שחפת, והיה לו מחלה בריאות, ועל ידי זה הוא נפטר. אז אומר רבנו ככה, דע שהריאה בשלמות, על ידי זה הביטחון בשלמות. מה קשור בעצם הריאות לביטחון? אומר רבנו, כי עיקר הביטחון בשלמות, הוא על ידי השכל. כמו שכתוב, עיני כל אליך יסברו. כן? עיני כל אליך יסברו. מה הכוונה בעצם, שהביטחון של הבן אדם הוא על ידי השכל? ככל שבן אדם מבין יותר בשכל, שיש את המציאות של הקדוש ברוך הוא אבסולוטית, והקדוש ברוך הוא ידאג לו ולא יעזוב אותו, זה רמה של ביטחון שבן אדם צריך להבין בעצם בשכל. יש כל מיני בעצם רמות של אמונה, כמו שאמרנו בעצם כן מקודם. ביטחו בהשם הדייד. כל אחד ורמת הביטחון בעצם שלו. עכשיו רבנו אמר שצריך להפוך את המקיף לפנימי. מה זה להפוך את המקיף לפנימי? מקיף זה שבן אדם מאמין בקדוש ברוך הוא. פנימי זה שאני חי את זה במציאות טוטלית. זה ההבדל בין אמונה לדעת, כמו שדיברנו שיעור שעבר. אמונה זה שבן אדם מאמין, כה אמר השם, זה בעצם באופן כללי. התנבא למשה ואמר, זה הדבר, זה כמו שאתה מראה בעצם, אתה אומר זה, אתה רואה את זה? זה, לא כה. כה זה מה שנקרא אופן כללי. אמונה זה כאילו באופן כללי. כשאתה חי את האמונה לגמרי, זה כבר הופך להיות שכל. זאת אומרת, אנחנו צריכים להפוך את האמונה, שבעצם זה אור המקיף של הכתר, לדעת, שזה בעצם לחיות אותו לגמרי. אז איפה עיקר בעצם האמונה? בשכל, כשברור לך בשכל המציאות בקדוש ברוך הוא לגמרי. לכן אומר רבנו, כמו שכתוב, עיני כל אליך יסברו. מה זה עיני כל אליך יסברו? למה לא כתוב עיני כל אליך, מה זה יסברו? יסברו זה יצפו. אז למה לא כתוב עיני כל אליך יצפו? מה זה יסברו? יסברו זה שאתה מאמין, אבל בביטחון. מה זה להאמין בביטחון? כמו שדיברנו מקודם. אשרי שאל יעקב בעזרו, סברו, על השם אלוקיו, ככה אנחנו אומרים, אוקיי? מה זה סברו על השם אלוקיו? שהביטחון שלו על הקדוש ברוך הוא ורק עליו ולא על אף אחד אחר, והוא מאמין, זה נקרא יסברו, יסברו, אתה מאמין בביטחון שתקבל את מה שאתה צריך לקבל, אוקיי? שיגיע לך, מה שצריך להגיע לך, זה מה שיגיע, ומה שאתה מצפה זה מה שיבוא, זה הביטחון בעצם הקדוש, זה נקרא לסבר. רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש אומר, אל תקרי יסברו אלא ישברו, שבן אדם מוכן להישבר על הקדוש ברוך הוא, לעזוב את כולם, להישבר רק על הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, אני בוטח רק בך, ולא מעניין אותי כלום, אף אחד אחר, רק כל תקוותי וביטחוני זה בך, ולא באף אחד אחר. כמו שאמרה היונה, למה הביאה לזית לנוח? היא אמרה, מעדיפה הקדוש ברוך הוא, מזונות מרורים ממך, ולא מזונות טעימים, מבשר ודם, כאילו אני שמה את כל ביטחוני, מה שנקרא בך, זה עיני כל אליך יסברו, שבעצם עיניים, תמיד צריך לזכור לפי רבנו עיניים, זה המקום הראשון שיוצר כלי, כי כשאתה בעצם מצפה למשהו, אז אתה מתחיל למשוך אותו לעולם, אחר כך שאתה מדבר על זה, אז כשאתה עושה, אתה עוד יותר, כשאתה פועל, אתה עוד יותר עושה כלי, כדי שהדבר הזה יהיה, מה תחילת הדבר שמתחיל למשוך את הדבר לעולם, עצם זה שאתה בעצם עיני, העיניים, הם הכלי הראשון שאתה מתחיל לדמיין,
שאתה מתחיל לחשוב על הדבר, זה נקרא עיני השכל, שאתה מתחיל לצפות למשהו, מישון צופה, מישון מסתכל, לכן העיניים זה הכלי הראשון שבן אדם, מה שנקרא, מתחיל למשוך משהו בעצם למציאות. אז לכן רבנו אומר ששלמות האמונה זה בשכל, ברור שם, מה זה שלמות האמונה? שברור לך בשכל המציאות, מה שבן אדם מאמין לך, אתה יודע את זה בשכל, ודאות, כן? בשכל. כמו שכתוב, עיני כל לך יסברו. עיניים, אומר רבנו, כמו שכתוב, ותיפקחנה עיני שניהם. מה זה ותיפקחנה עיני שניהם? אומר רבנו, הוא פירש רשי על שם החוכמה נאמר. השכל נפתח להם, זאת אומרת שנפתח עיניים, גם נפתח השכל והבנה. כמו שהעיניים הן רואות, שעכשיו אתה יושב פה ואתה רואה, אני יודע, יש מולך מחשב, יש מאחוריך תמונה, אוקיי, ברור לך, כי אתה רואה בעיניים, ככה האמונה שלך ברורה, כמו השכל שברור לו. ולפי השכל כן הוא הביטחון, כמו שהסברנו. כי יש כמה מעלות ומדרגות בביטחון עד אינסוף. זה מה שאמרנו מקודם, שיש כל מיני מדרגות בביטחון. יש בן אדם שהוא בטח שהקדוש ברוך הוא ייתן לו, אבל מתי הוא ייתן לו הוא לא יודע, ויש רמת ביטחון יותר גבוהה, שהוא בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן את זה בדיוק מתי צריך. זאת אומרת, אם אני אצטרך היום משהו מסוים, אז בטוח, אני בטוח שאני אקבל את מה את זה היום, לא עוד שנתיים. בסדר, זה כל מיני רמות ביטחון בקדוש ברוך הוא. בבחינת ביטחו בהשם עדי עד. עדי עד, הכוונה עד, ועד בכלל, או עד לא בכלל. אוקיי, עדי עד זה כל מיני רמות של בעצם ביטחון בקדוש ברוך הוא. ועיקר השכל, אומר רבנו, עכשיו, כמו שאמרנו, להגיע לשכל הזה שבן אדם יהיה לו ביטחון בשכל, והשכל שלו יבין את הדברים לגמרי, הוא על ידי הריאה. אוקיי? עכשיו שרבנו מפיל לנו לפעמים כאלה פצצות, מה קשור עכשיו ריאה לשכל שלו? אז אומר רבנו ככה, כי עיקר השכל הוא על ידי לחלוכית העולים אל המוח. כן? כדי שהמוח בעצם יוכל להבין, צריך שהמוח לא יתייבש. שלמוח יהיה לחלוכית, כדי בעצם שהמוח יכול לחשוב בצורה נכונה, שהם מבחינת שמן, והמוח הוא הפתילה, והנשמה שבמוח היא האור, שהיא מאירה לו, זאת אומרת, השכל מבין, ואז הקדוש ברוך הוא על ידי הנשמה מאיר לבן אדם, כמו שאמרנו שיש לו את הביטחון, הוא מאיר לו, שככה זה. ונמצא שעיקר קיום השכל הוא על ידי הלחלוכית שבגוף, והלחלוכית הוא על ידי הריאה, כמובן, אלמלא כנפי דריאה, דנש ועליבה, אבליבה, עוקיד כל גופה. נסביר. אז זהו הקדוש אומר, למה הקדוש ברוך הוא שם את הריאות ליד הלב? כי אלמלא כנפי דריאה, אלמלא הכנפיים של הריאות, שמנפים על הלב, היה הלב, מה שנקרא, שורף את כל הגוף. אז לכן בעצם שמים את הריאות כדי לצנן בעצם את הלב, שהוא לא יבעיר את הגוף, ואז בעצם הוא ייבש את המוח, ואז המוח בעצם לא יכול לחשוב. בוא נסביר. מה זה הלב? הלב לפי רבנו, זה בעצם כוח, נקרא לזה אנרגטי, של רצונות, אבל מה זה רצונות? רצונות אינסופיים. זה כמו שבן אדם הוא רוצה משהו מאוד מאוד מאוד, אבל אין לו סבלנות לחכות שהדבר הזה בעצם יגיע אליו. במילים אחרות אין ביטחון, כן? כי אם יש לך סבלנות, זה אומר שיש לך ביטחון. אין סבלנות, אתה לחוץ. מה זה לחוץ? אתה בחוץ, אתה לא בפנים. אתה לחוץ, אתה כאילו בחוץ למשחק. הנקודה הזאת היא בעצם שהלב לפי רבי נחמן יש לו כוח אינסופי, ככה רבנו כותב, שהלב הוא מגיע לאינסוף מרוב האנרגיות והכוחות שיש לו. עכשיו כשיש לי רצון אינסופי אבל למשהו מסוים, אבל אין לי את הסבלנות כאילו מצד שני לחכות שהדבר הזה יגיע, אז מה שקורה אני יכול לשרוף את כל העולם. זאת אומרת אין לי את, אני שורף גם את המוח, אוקיי המוח לא יכול לבוא ולהגיד רגע בוא נבין, בוא נמתין, בוא נחכה, הדבר הזה רוצה, אוקיי, באמת יגיע. זה כמו שבן אדם מאוד מאוד רוצה להיות צדיק. אוקיי, אז יש לו רצון מאוד מאוד חזק, אבל בסדר, אבל רגע, אבל להגיע להיות צדיק צריך לעבוד מה שנקרא לאט לאט. אוקיי, צריך גם את הסבלנות, אתה לא יכול ביום אחד. אתה תסטוף את הכל. זה לא יכול ללכת מה שנקרא, אוקיי, חד חד כיווני, רק את השריפה של הלב. אז מה עושים בעצם הריאות? הנשימה הזאת זה נקרא טוב ושוב. מה זה רצו? רצו זה הלב, שאתה רוצה שוב, שיש לך את הנקודה של הסבלנות, ואתה יכול בעצם לחכות. הריאות עושות לרצון של הלב, רצו ושוב, רצו ושוב. זה שאתה רוצה מאוד, זה נכון, אבל אל תשרוף את כל העולם יחד איתך, ותשרוף גם את המוח, שהמוח לא יוכל להבין
שהמוח לא יוכל לקבל, כדי שהמוח יוכל לקבל, ככה רבנו כותב, כדי שיהיה לך דעת, נכון שאתה מאוד רוצה, אבל אתה צריך גם מה שנקרא להמתין, ברגע שאתה ממתין, כי מצד אחד יש לך רצון מאוד גדול, אפילו יש לך מאוד רצון לקבל כסף, כי העובדה שאתה רוצה, זה יתעורר בך הרצון הזה, אם זה לא היה מתעורר, זה לא היה מגיע לך, רק ברגע שאני מאוד מאוד רוצה, ואין לי את הסבלנות למה, להאמין בקדוש ברוך הוא, להאמין בקדוש ברוך הוא, לבטוח בקדוש ברוך הוא, שיקבל, שאני אקבל את מה שאני צריך לקבל, בעצם הריאות באות לעשות וסת ללב, כמו שאנחנו מכירים, מי שהיה בצבא יודע שיש מג, אוקיי? מקלע גדודי, ויש למג וסת, למה יש לו וסת של כדורים? כי יוצאים כדורים בשנייה המון כדורים, עכשיו אם אין לו וסת למג, אז אחרי שהמגיסט יורה את הכדורים, כל הקנה נשפח, אפילו שאני יודע, הוא פתאום הופך להיות, הוא נשפח הקנה והלך הקנה, זאת אומרת, אם הריאות לא יבסטו לנו בעצם את הלב, יעשו וסת ללב, אז מה שיקרה, הלב מרוב הרצון החזק שלו, בעצם מה יקרה? הוא יסוף את הכל, ואז בעצם הכל ישפה שבירת הכלים, ואז אין כלום, אין ביטחון. עצם זה שבן אדם יכול לעשות רצו ושוב לרצות, ומצד שני לחכות, זה מראה בעצם שיש כאן מה נקודה של אמונה, ונקודה של ביטחון. אני מאוד מאוד רוצה, אבל אתה לחוץ. אז אין, אתה לא מכניס לתוך המדבר, אתה לא תן לקדוש ברוך הוא מקום, לא ממך. הקדוש ברוך הוא עורר לך רצון לכל מיני דברים. צריך נקודה שזה לקבל. זה רצון, אוקיי? ושוב. אוקיי. רצון ושוב. בעצם מצד אחד אתה רוצה, מצד אחד אתה ממתין. אם ניקח את זה בעצם, נגיד גם לזוגיות, זה נקודה בעצם שבן אדם מאוד מאוד רוצה שהזוגיות שלו תיראה מה כזאת. וציפייה לשאיפה. אוקיי. ציפייה שואף, הוא גם כן עושה את הדבר כדי שבעצם הדבר הזה יוכל, אוקיי, מה שנקרא, להגיע אליו. עכשיו, ברגע שבן אדם, בזוגיות שלו, הרבה פעמים לפני שבן אדם מתחתן, יש לו ציפייה. הוא מצפה שהזוגיות שלו תיראה בצורה מסוימת. ככה הוא מצפה. איך אומרים? והנה בבוקר, והנה אליה. הוא היה בטוח שהוא מתחתן עם רחל, אוקיי, שהזוגיות שלו תיראה בצורה כזאת, ובבוקר הוא מתגלה, הוא מגלה אליה. אוקיי, שמע, זה לא מה שציפיתי, זה לא מה שרציתי, אני רציתי זוגיות בצורה כזאת, קיבלתי זוגיות בצורה אחרת לגמרי. אז מה? בדרך כלל זה שתי אופציות. או שבן אדם, מה שנקרא, שובר את הכלים, ואומר, אני רציתי זוגיות כזאת, קיבלתי זוגיות אחרת, ואז ממילא מה קורה? הוא פרק את החבילה, כי הוא אומר, זה לא הזוגיות שרציתי, או שבן אדם מתייאש. מה זה מתייאש? אחי, זה מה יש, כמו שאומרים. זה מה יש, זה מה שקיבלת, זה החבילה שלך, זהו. ואז בן אדם באיזשהו מקום מגיע לייאוש, והוא בא ואומר, שמה, זה לא מה שרציתי, אבל, איך אומרים, חייך אכלת אותה. זהו, זה מה שיש, אוקיי, זה מה שיש, ואם זה תסתדר, אז בן אדם כביכול באיזשהו מקום מתייאש. הוא מתייאש, אומר, שמה, זהו, אני כבר לא אקבל את מה שרציתי, את החלומות שהיו לי, וזהו. בא יוסף, ותסתכלו מה קורה אצל יוסף. אצל יוסף, מצד אחד יש רצון מאוד חזק, יש לו חלומות. בן אדם שלא חולם, אין לו רצון. ותשימו לב שכל מי שנמצא בסביבה של יוסף מתחיל לחלום. אם זה יוסף עצמו שהוא נקרא בעל החלומות, למה הוא נקרא בעל החלומות? זה כמו בעל השמחה. בעל השמחה הוא זה שנותן לאחרים שמחה. אוקיי, הוא בעל השמחה, הוא בעל החלומות, הוא גורם לאנשים להתחיל לחלום. אז לא רק הוא חולם, גם שר המשקים ושר האופים חולמים, גם פרעה מתחיל לחלום. זאת אומרת, כל מי שנמצא בסביבתו מתחיל לחלום. אני הייתי אומר יותר מזה, שאפילו יעקב החלום שלו עם הסולם, אוקיי, זה גם היה בגלל יוסף כבר. אוקיי, גם הוא כבר הצליח להשפיע, גם על אבא שלו עוד לפני שהוא נולד, הצליח להשפיע על הנקודה הזאת. אז מה יוסף בא ואומר לך? אחי, תחיל לחלום, מה אתה חולמני? תתחיל לחלום, שיהיה לך שאיפות, שיהיה לך רצונות. אוקיי, אל תהיה כזה חולמני, וכל אחד בעצם חולם. רק מה יוסף יש לו? תימו לב, שכתוב בתורה שיוסף הוא הנקודה בעצם של ההתאפק. יש שם כמה פעמים שכתוב, והתאפק יוסף. אוקיי, והתאפק יוסף. כאן בעצם מתורצת לנו בסוגריים השאלה למה יוסף לא התוודה לאבא שלו ואמר לו, אבא, אני נמצא במצרים, הרי הוא היה שליט במצרים, שלח שליח, שלח, איך קוראים לזה, שלח מכתב, הרי אחים הלכו, חזרו, זה לא הבעיה. אוקיי, שלח, זה לא 40 שנה עכשיו במדבר כמו שעם ישראל, שלח לו עכשיו איזה שליח, תגיד לו, אבא, אני פה. עכשיו, כולם מתחבטים בשאלה הזאת, למה יוסף לא גילה לאבא שלו שהוא שם, אבל זה הנקודה של יוסף, זה היה הניסיון שלו. להמתין ולראות שהחלומות שלך מתגשמים.
סליחה, זה הנקודה בעצם של יוסף, זה נקודת היסוד. נקודת היסוד זה מצד אחד לרצות שיש לי חלומות, ומצד שני אני לא מוותר על החלומות שלי, ויש לי סבלנות שהחלומות שלי יתגשמו. זה הנקודה של יוסף. עכשיו, כשיש לבן אדם חלום שהזוגיות שלו תיראה במקום כזה, אז כמו שאמרנו, כשאין לנו סבלנות, אין לנו ביטחון, אין לנו אמונה, אז מה קורה? או שאנחנו מפרקים את החבילה, שמה, רציתי זוגיות כזאת ואין, או שבן אדם מתייאש, הוא אומר, עזוב, נו, גם ככה כבר הדבר עבוד. לא, זה הנקודה של יוסף, שאתה בעצם ממשיך לחלום שהזוגיות שלך תיראה בצורה הזאת, ויש לך את הנקודה של ההמתנה, את הנקודה של הסבלנות, את הנקודה של הביטחון, לקבל את מה שאתה רוצה. וכשאתה נושם, אז המוח יכול לחשוב בצורה נכונה, המוח לא נשרף מהלב. זה מה שרבנו כאן אומר, אלמלא כנפי דריה, אלמלא מה שנקרא ריאות, לא היו מנשמים על הלב, אז לא היה מגיע לחלוכית הכוונה, לא היה מגיע שכל נכון למוח לחשוב בצורה נכונה, אלא המוח היה נשרף ממה? בעצם הרצון החזק בעצם שיש ללב, אבל הוא לא יכול, המוח לא יכול להכיל את זה, להגיד לו, אדוני, תחכה קצת, כי המוח גם כן הולך יחד איתו בשריפה הזאת של עכשיו, מיד, אני רוצה את הכל, וככה, בצורה כזאת שהלב הוא אינסופי, אין לו את הסבלנות אפילו לחכות, יש רצו בלי שוב, ואז ממילא יש שבירת הכלים. זה היה חטא של נדב ואביהו בהקריבה מזרה, שהיה להם רצו בלי שוב. אוקיי, היה להם רצו לקדוש ברוך הוא בלי שוב. צריך להיות לנו מצד אחד רצון, ומצד שני המתנה, מצד שני לביטחון, וגם אחד דברים שמראה על ביטחון, זה נקודה כמו שאמרנו על סבלנות. אתה רוצה שהילד שלך יהיה צדיק, אתה רוצה אתה בעצמך להיות צדיק, אתה רוצה שעכשיו כל מיני דברים שאנחנו מרוצים, אבל לפעמים מרוב שאתה רוצה שהילד שלך יהיה צדיק, אתה שורף כבר את הכל, אין לך זמן וסבלנות, שהנה בסדר זה יגיע, אוקיי תמתין, כמו שאומרים. אז רבי נתן אומר, שיש לנו במחוגים של השעון, במחוגים של השעון יש לנו מחוג אחד שהולך מהר, כן, זה מחוג השניות. יש לנו מחוג אחד של הדקות שהולך יותר לאט, והמחוג של השעות הולך עוד יותר לאט. כן, כל אחד הולך מה שנקרא בקצב. למה זה הולך מהר? למה זה הולך יותר לאט? ולמה זה הולך בכלל לאט? אומר רבי נתן, שבעצם בתוך השעון יש גלגלי שיניים. אז יש גלגל שיניים שמסתובב בצורה כזאת. ואז מה קורה? מגיע לגלגל שיניים בצורה כזאת ומעכב אותו. הוא לא נותן לו מה שנקרא למהר. ודווקא בגלל שיש את הגלגל שיניים הנגדי, זה גורם בעצם שהשעה תהיה בדיוק כמו שאנחנו רוצים. כי אם לא היה משהו שמעכב אותו, מה היה קורה? הוא היה מסתובב במהירות, ואז בעצם אנחנו לא היינו בשעה. זאת אומרת, בעצם זה שבעצם מצד אחד אתה רוצה, ומצד שני המוח בעצם כאן בא ואומר, סליחה, הריאות, מקררות בעצם את הלב, אומרים לו, אוקיי, בסדר, אבל שבועה יש מה, זה שאתה רוצה זה מצוין. אוקיי, זה מידת הדין. לרצות משהו, ועכשיו עולם התוהו, הנשמות של התוהו, ומיד, ואם לא אנחנו שורפים את המועדון, ואנחנו הורסים את הכל, אם אנחנו לא מקבלים מיד, זה הנקודה בעצם שאין ביטחון, ואין אמונה, ורגע, ובא הגלגל השני, ובא הריאות, אוקיי? ונותנים לנו לנשום. עכשיו תשימו דבר לב לב, דבר יפה. מתי בן אדם נושם כמו שצריך? בן אדם נושם כמו שצריך כשהוא ישן. למה כשאנחנו ישנים, אנחנו נושמים כמו שצריך? בגלל שבעצם כשאנחנו ישנים, אנחנו לא לחוצים מהעולם. אנחנו באיזשהו מקום, יש איזו נקודה של רגיעות. ברגע שבן אדם ישן, הוא רגוע. לכן, ברגע שאתה רגוע, אתה מתחיל לנשום כמו שצריך. אוקיי, הנשימות הן כמו שצריך, ברגע שאתה הופך להיות רגוע. אבל ברגע שאתה לחוץ, אתה לא יכול לנשום. מזכיר לנו מאוד מאוד את איזה מחלה, מחלת האסמה, נכון? מחלת האסמה, הוא לא יכול לנשום, כאילו מה שנקרא, והרבה פעמים האסמה קשורה מאוד מאוד לנקודה של לחץ, גם הצינורות מאוד מאוד מצטמצמים, וצריך מאוד מאוד הנקודה של הרגיעות, זה הרגיעות, זה הביטחון, זה ההמתנה, שתקבל את מה שאתה רוצה, אבל מצד צריך, שני צריך שיהיה לך מה? צריך שיהיה לך רצון. זה מרומז בחז"ל, רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין, ראה שלא מתקיים, מה עשה? שיתף איתו מידת הרחמים. אז אפשר לשאול שאלה, מה, הקדוש ברוך הוא לא ידע מה יהיה? מה זה רצה הקדוש ברוך הוא לברוא במידת הדין, ראה שלא מתקיים, שיתף עמו מידת הרחמים. אז זה מצחיק, כי מה, הקדוש ברוך הוא זה לא בן אדם, הקדוש ברוך הוא יודע בעצם מה יהיה, הוא יודע שמידת הדין לא תחזיק מעמד, אלא הקדוש ברוך הוא רצה להגיד, ככה בונים עולם, כשאתה רוצה לבנות עולם, כשאתה רוצה לבנות משהו חדש, חייב להיות מצד אחד את מידת הדין,
רצה לברוא במידה, זה היה ברצון, ברצון זה מידת הדין, זה הרצון למושלמות, זה ברצון. אבל אי אפשר להתקיים כך, כמו שאמרנו, יישרף הכל. אז משתף איתו מידת הרחמים. מה זה משתף איתו מידת הרחמים? כמה שהכלי יכול להכיל, לאט לאט. אוקיי, ברחמים כמו שאומרים, לא בדין. ולכן, רק הראש של עשיו, הרי עשיו היה מידת הדין, אז רק הראש שלו נקבר במצרים, במערת המכפלה. לא הגוף. למה הראש של עשיו נקבר במערת המכפלה? בעצם להגיד לנו שהרצון, שזה הראש, זה בסדר. אוקיי, לרצות בצורה כזאת, אבל לא הגוף. אתה לא יכול להמשיך להתנהג עם עצמך בצורה כזאת, כי אתה תשרוף בעצם את הכל. יוצא אומר רבנו, שעל ידי שהריאה מקררת את הלב לטמפרטורה הנכונה, שיש לו רצון מאוד חזק, אוקיי, בסדר, אבל יותר רגוע, זה גורם בעצם לחלוחית למוח, שלא ישרוף את המוח, והמוח יהיה באיזון הנכון שלו. אוקיי, בטמפרטורה הנכונה שלו. במזג הנכון של המוח, כדי שהוא יוכל לחשוב נכון, ויהיה לו את הביטחון הזה בעצם בקדוש ברוך הוא, שיהיה לו במילים אחרות את יישוב הדעת, שהמוח לא יהיה בטירוף הדעת, ואז אתה בעצם לא מקבל כלום. אוקיי? אז אומר רבי נחמן ככה, נמצא שעל ידי הריאה, נתקיים הלחלוחית שלא יתייבש על ידי הלב, כמו שהסברנו. ועל ידי זה קיום השכל, שהוא בחינת נר דולק על ידי לחלוחית כנל. ועל ידי השכל הזה נעשה הביטחון, זה מה שאמרנו, ואז השכל יכול לפתוח בקדוש ברוך הוא בצורה נכונה, רצו ושוב, תמיד זה רצו ושוב, אתה רוצה משהו, ושיהיה לך באותו זמן גם את הביטחון, ואת ההמתנה ואת הסבלנות, שתקבל את מה שאתה צריך, אוקיי? מצד אחד, ולא להפסיק עם הרצונות, ולא מה שנקרא מצד שני, גם לא רק לרצות בלי את ההמתנה, זאת אומרת, זה כאילו לתפוס את החבל בשתי הקצוות באותו זמן, מצד אחד לרצות, ומצד שני מה שנקרא להמתין, שזה בעצם רבנו כותב בתורה ב' שזה הנחיריים, כן? שתי נחיריים בעצם שיש בתוך האדם עצמו, אחד זה כביכון חרון אף השם, שזה הרצון המאוד חזק, והשני זה ערך הפיים ההמתנה. נמצא ששלמות הביטחון הוא על ידי שלמות הריאה, זאת אומרת ככל שבן אדם נושם יותר נכון, ככל שבן אדם הוא ביישוב הדעת יותר, ויש כאן את הנקודה של הנשימה פיזית, ככל שהריאות הן פחות חולות, והן מכניסות אוויר וחמצן, אוקיי, יותר, ממש ממש פיזי, ככה בעצם השכל של הבן אדם יכול לחשוב נכון, כי אנחנו יודעים הרבה פעמים, כשלא נכנס חמצן, זה יכול לפגוע בעצם במוח, גם פיזית וגם נפשית, כמו שהסברנו. אוקיי, אז ממש, אומר רבנו שהריאות בשלמות, ובן אדם יותר רגוע, ופחות מה שנקרא לחוץ, ומיושב בדעתו, הוא יכול לנשום בצורה נכונה. מסופר על הרב קוק, שהוא תמיד היה בלחץ בריא. יש לחץ חולה, כמו שהסברנו מקודם, שבן אדם לחוץ, ויש לחץ בריא, לחץ שמקדם אותך בחיים. לשם אנחנו בעצם צריכים לשאוף, שיהיה לנו לחץ בריא כדי שנתקדם. כי למה מגיע בעצם נקודה שאתה כבר לא לחוץ, לא אכפת לך מכלום, אוקיי, בן אדם יכול לקחת עכשיו איזה פטריה בעוד ולשבת, ולא מנת כלום מהחיים, כי מרוב שבן אדם היה לחוץ מאוד מאוד מאוד, בסוף נשברו לה הכלים, ואז הוא הלך לצד השני. תמיד נזכור, כשאין איזון, אז בן אדם יכול לעוף מצד אחד לצד שני, והוא לא מבין איך זה יכול להיות. זאת אומרת, מה הכוונה? יכול להיות שבן אדם, היה בן אדם של מה שנקרא אנרגטי, היה עושה דברים, אבל הוא עושה את הכל מלחץ, לחץ, לחץ, כל המנוע לחוץ, פתאום, כמו שאמרנו, מוצא את עצמו בעודו עם פטריה, לא עזיות, לא מעניין אותו כלום מהחיים. למה? כי כיוון שאתה היית בצד אחד ולקחת איזה קיצון, את הנקודה הזאת, ולא הלך הרצוב השוב, נשברו לך הכלים, ואז תעף לצד השני. תמיד, כשאנחנו נמצא את עצמנו, עפים מצד אחד לצד שני, בגלל שלא היה איזון, לכן בעצם נשברו לנו הכלים, ואנחנו נמצא את עצמנו בצד השני. זה כמו שאורן, נגיד, ייתן לילד שלו לעשות עם הפלאפון שלו מה שהוא רוצה, אוקיי? ואז, כשהוא ישבור לו את הפלאפון, הוא יכתוף עליו קריזה, אוקיי? אז מה אתה רוצה? אתה לא הגבלת אותו. אתה נתת לעשות מה שאתה רוצה, זה הקיצון. אוקיי, ומהקיצוניות הזאת, פתאום נפלת עליו בקיצוניות השנייה, לא באת ואמרת לו, תיזהר, אוקיי, או תגביל אותו במשהו בטלפון, אתה נותן לו יד חופשית לגמרי, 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 ואז אחר כך כשקורה משהו, אתה מתעצמן, אז מה אתה מתעצמן? זה הנקודה בעצם שהרבה פעמים אנחנו מגיעים לקיצוניות בכל מיני דברים, בלי שאנחנו איזנו את עצמנו. אומר רבנו, עכשיו רבנו נכנס למשהו אחר, שפה אני אגיד לכם את האמת, אין לי הבנה, אבל רבנו כאן בא ואומר, על ידי מה שאמרנו, על ידי הביטחון ועל ידי הריאות, אזי יכול לעשות מהצפצוף. דהיינו, הכל היוצא מהקנה, שהוא רק קול פשוט בצפצוף, שאין נעשה דיבור, על ידי חמשת מוצאות הפה שמחתכים הדיבור.
רבנו בא ואומר כאן, עכשיו אם הגעת לרמת הביטחון הזאת, על ידי הריאות, אתה יכול לעשות מצפצופי הציפורים, אתה יכול לעשות דיבור, אתה יכול להבין את שפת החיות. תהרוג אותי, אני לא מבין מה רבנו כאן התכוון, אוקיי, איך מגיעים לזה, איך רבנו הגיע מזה לזה, יש דברים שאתה עומד ואתה לא מבין אצל רבנו, אבל אנחנו, יש לנו אמונה פשוטה, שאם רבנו אמר, אז הוא ידע מה שהוא אמר, חיסרון הוא בנו, חיסרון הוא לא ברבנו, אבל לפחות נקרא, רבנו בא ואומר, שעל ידי זה אתה יכול לעשות בעצם מהרצון, הפשוט שיש לאדם עצמו, אתה יכול לעשות, מה שנקרא מצפצופי הציפורים, אתה יכול לעשות מה שנקרא דיבור. למה? כי עיקר ההבדל שיש בין האדם לחי, מה ההבדל בין האדם לחי, בינינו לבין הציפורים, הוא על ידי חיתוך הדיבור, שהוא גדר אדם שהוא מדבר, לכן אנחנו נקראים מדבר, דומם, צומח, חי, לא כתוב אדם, כתוב מדבר, אז מה ההבדל בעצם בין חי, בין החיה לבין האדם? ההבדל הוא בעצם במדבר, ככה אנחנו נקראים, מדבר, בבחינת מי שם פה לאדם, ועיקר ההבדל הוא החיתוך הדיבור, זה בעצם שבן אדם יכול לחתוך את הדיבור, היינו כשהאדם עושה מהצפצוף והכל, חיתוך האותיות והדיבור, כי גם הבהמות והעופות יש להם קול בצפצוף, כן? גם לחיות יש להם קול בצפצוף, רק שאין להם חיתוך האותיות והדיבור, וזהו גדר אדם. מתי זה גדר אדם? שיכול לחתוך הדיבור, אתה יכול בעצם לחתוך את הדיבור, אז אתה בעצם נהפך להיות גדר של אדם, ולבוא לבחינת גדר אדם, אומר רבנו, כדי להיות אדם, הוא על ידי הצדקה, בבחינת יש גזירה שווה של חז"ל, כתוב נעשה אדם, שאלוקים בבריאת האדם אומר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו נעשה, וכתוב במגילת רות, האיש אשר עשיתי עמו בועז, כאילו האיש אשר עשיתי עמו, מי עשה עם צדקה בעצם? בועז. אומרת הגמרא, מה שם צדקה, אצל בעצם בועז זה צדקה, אז גם מה שכתוב נעשה אדם זה גם כן צדקה. אומר רבנו, כמו שכתוב בזוהר, היינו שעל ידי הצדקה נעשה בחינת אדם. ברגע שבן אדם נותן צדקה, אז הוא הופך להיות גדר אדם. וברגע שאתה הופך להיות גדר אדם, אז אתה בעצם יכול לעשות מהקול של, של הציפורים, אתה יכול לעשות דיבור. עכשיו, מה זה בעצם? איך מגיעים לגדר אדם, כמו שאמרנו? מגיעים לגדר אדם על ידי צדקה. עכשיו, איך עושים צדקה? צדקה עושים על ידי ביטחון. כי אם אין לך ביטחון, בן אדם לא יפזר לצדקה. כי בן אדם יגיד, וואי, אני אפסיד את מה שיש לי, נכון? רק אם יש לך ביטחון בקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו, בשלמות, אתה בעצם יכול מה? לתת צדקה. לאיזה דרגה? אבא השם טוב רצה שנגיע, וגם רבי נחמן, אוקיי? מה שהוא רצה, לא מה שאמרנו בפועל. מה רבי נחמן רצה, ואבא השם טוב, איזה דרגה שנגיע? שלא נשאיר כסף מיום לחברו. האם יש לנו ביטוחים, פנסיה, אוקיי, ביטוח חיים, ביטוח זה, ביטוח זה, יש לנו מלא ביטוחים, מתקשרים אליך כל פעם, שגע אותך לביטוחים שיש לך. אבא השם טוב ורבי נחמן רצה שנגיע לרמת ביטחון כזאת, שלא נשאיר כסף מיום לחברו. זה הייתה דרגת אבא השם טוב. זה מה השאיפה, השאיפה שרבנו רצה שנגיע אליה. שלא נשאיר כסף מיום לחברו, ויהיה לנו ברמת ביטחון, כמו שדיברנו עליה מקודם. עכשיו, עצם זה שאנחנו לא יכולים לתת צדקה, שבן אדם קשה לו לתת צדקה, למה? כי אין לנו ביטחון. אם היה לנו ביטחון, היינו יכולים לתת צדקה יותר מה שנקרא בהרחבה, כי אתה בטוח בעצם בקדוש ברוך הוא. ומה אמרנו מקודם? שנעשה אדם, זה נגזר מאיפה, והאיש אשר עשיתי עמו, כן? האיש אשר עשיתי עמו, היום בועז, אז מה שם הבועז עשה איתה צדקה? אז גם נעשה, בעצם נעשה אדם, זה צדקה. ועל ידי זה בעצם אתה נהפך להיות גדר אדם. ברגע שאתה נמצא בגדר אדם ברמה כזאת, אתה יכול לעשות מה שנקרא מהקולות של הציפורים, אתה יכול מה שנקרא לעשות דיבור ולהבין מה הם אומרים. איך זה בדיוק, מה בדיוק, אני לא יודע, אני לא הגעתי עוד לדרגה הזאת, אבל זה מה שרבן אומר, אז אנחנו מאמינים בתמימות ופשיטות. כי על ידי צדקה נעשה הפה, דהיינו דיבור, שהוא בחינת גדר אדם, בבחינת מי שם פה לאדם. ועיקר הצדקה הוא על ידי ביטחון. בבחינת פתח בהשם ועשה טוב, אתה בוטח בקדוש ברוך הוא, ואז אתה בעצם יכול לעשות טוב, כי אתה בוטח שהקדוש ברוך הוא ייתן לך. אוקיי. כי אם לא אין לו ביטחון, אומר רבנו, אינו יכול לעשות צדקה כראוי, אתה לא יכול לעשות צדקה כראוי, כי מה, אין לך ביטחון. זה גם אותו דבר לגבי שבת. כשאתה עכשיו קונה קניות השבת, איך אתה קונה? כשאתה מוריד משהו מהמדף, אתה מוריד, אוי, כואב לך בלב על כל קנייה שאתה קונה, וזה, אוי, עכשיו אני, או שיש לך ביטחון, הקדוש ברוך הוא אמר, לבוא עליי ואני פורע. כל החשבונות לא כוללות שבת. אז איך אתה עושה קניות של שבת? בשמחה אני בוטח בקדוש ברוך הוא, או כל דבר שאתה לוקח, מה שנקרא, כואב לך לב, רק שלא יזמינו טיפול נמרץ עוד מעט,
אוקיי, על כל על כל מה שאתה קונה בעצם לקבל שבת. זה נקודה של ביטחון. אם הקדוש ברוך הוא אמר שלגבי שבת, פתח בקדוש ברוך הוא ואני נותן לכם, אז בן אדם הוא לארג', אוקיי? כי מתיירא שיחסר לו מה שנותן צדקה, לכן הוא יכול לתת צדקה בשלמות. ועיקר הצדקה הוא לידי ביטחון, שבוטח בהשם שלא יפסיד ולא יחסר על ידי הצדקה כלל. כי השם יתברך יברכו בגלל הדבר הזה. כן? כי בגלל הזה השם מברכך, מה זה בגלל גלגל הוא החוזר בעולם. קדוש ברוך הוא בגלל הדבר הזה הוא יברך אותך. נמצא שעל ידי הביטחון, שהוא על ידי השכל, על ידי זה עושים צדקה, נכון? ועל ידי זה נעשה דיבור, כי ברגע שנתת צדקה, אתה נהפך להיות גדר אדם. וזה בחינת ניחר גרוני, כמו שאמר דוד המלך בתהילים, ניחר גרוני, קלו אליי. היינו, כשאין לי שכל בשלמות, זה בחינת קלו עיניי, היינו, השכל, כן, קנו הכוונה, התקלו עיניי, זאת אומרת, השכל שלי קלה, אזי אין לו ביטחון, בבחינת קנו אליי, מייחל אלוקיי, אזי ניחר גרוני שאין לו חיתוך הדיבור. אבל כשיש לו ביטחון ועושה צדקה, כנעל, אזי יכול לעשות מכל הצפצופים דיבורים. וזה בחינת ויקום לכל השיר. מדובר שם לגבי בן אדם שמתחיל ללכת לעולמו. מה הסימנים שמראים לאדם שהוא כבר זהו, הוא מתחיל להיפרד מהעולם? ויקום לכל השיר. הכוונה, סליח, כן, לכל הציפור, ויקום לכל הציפור. זאת אומרת, כל ציפור כבר מהירה אותו, הוא כבר יש לו מה שנקרא שינה קלה. אוקיי, צ'יק צ'ק הוא מתעורר, וישחו כל בנות שיר. מה זה וישחו כל בנות שיר? ודרשו רבותינו זכרונם לברכה שכל השירות דומות עליו כשיחה. הגרסה בגמרא שאני בדקתי, שכל השירים דומות עליו כשוחה. אבל רבנו מביא גרסה אחרת, שכל השירות דומות עליו כשיחה. היינו שיהיה נעשה מהצפצופים והשירות, שיחה ודיבור כנל. וזהו בחינת מה שמספרים בשם הבא השם טוב, זכרונו לברכה, שהיה שומע דיבורים מכל הכינור, והיה עושה מהצפצופים דיבורים. הוא היה שומע בן אדם מנגן, והוא היה מבין איזה כוונות יש לבן אדם, מה שנקרא בתוך הנגינה עצמה, מה בן אדם מדבר בתוך הכינור עצמו. דברים מופלאים, והיה יודע לעשות מזה, מה שנקרא מהצפצופים של הציפורים, היה יודע בעצם שיחת העופות. כל זה נעשה על ידי הריאה, וכל זה נעשה על ידי הביטחון, שעל ידי זה יש צדקה, שנעשה גדר אדם. שנזכה לזכות למה שדיברנו כאן בשיעור, אמן.